אחר הצהריים טובים. לתקן מעט את השופטת הילה גרסטל, גם לאלה שחרגו הוקצבו 10 דקות, גם לי הוקצבו 10 דקות, אני מקווה שלא אחרוג. מעם הספר לעם הסייבר, מכירת העץ או מכירת פירותיו. לשני דברים אנסה להתייחס במצגת הקצרה שאני מציג בפניכם. אחד, לצורך בעיניי לייצר תעשיית הייטק ולא רק מיזמי הייטק שיוצאים מהארץ. דבר שני, וזה מכירת העץ או מכירת פירותיו. ודבר שני, הוא הצורך, אם אתם רוצים, בלימודי ליבה שכוללים לא רק פיזיקה, מתמטיקה ואנגלית, אפילו לצורך ההייטק, אלא גם מדעי הרוח, ספרות, קריאה, וזה עם הספר לעומת עם הסייבר, ואולי נהיה פחות מהירים בלהיפטר ממה שאנחנו עושים. לא יכולתי שלא להתחיל את ההרצאה בתקווה, אני מאמין עם רובנו, אם לא כולנו, להחלמה מלאה של מר פרס. אני לא מתפלל, אני לא מאמין בהשגחה אישית, אבל אני מאוד מאוד מקווה שאזכה לראות אותו עוד פעם, כפי שאני רואה אותו כאן בתמונה, לא מזמן, בביקור בחברת מדנול, במפעל בירושלים, והוא באופן מעניין מסתכל דרך המיקרוסקופ בננו פייבר סטרקצ'ר, שהוא חלק מדווייס שאנחנו מפתחים למניעה של סטרוקס, של שבץ כתוצאה מדימום. אני מקווה שלמרות שאנחנו לא נשלים את הדווייס בזמן, הוא יחלץ מהמקרה שבו הוא נמצא. ולהרצאתי. זה מעין טיזר, תסתכלו על זה ואנחנו נחזור אליו בסוף ההרצאה. אתם רואים תמונה ואני מבקש כל אחד מכם לחשוב בליבו, ואנחנו נחזור לזה בסוף, אל איזה מהתמונות שמימין ומשמאל התמונה המרכזית דומה יותר. איך זה קשור להאצלה וכולי, נראה בסוף ההרצאה. הקדמה קצרה על מדינול. מדינול, שהוקמה לפני יותר מ-20 שנה, למעשה שני הצירים או שתי הרגליים שעליהם החברה עמדה, אחד מהם הייתה מוצר חדשני, סטנט משופר. הסטנטים שהיו בשוק באותו זמן, אתם רואים בצד שמאל סטנט שהיה של חברת ג'ונסון ג'ונסון, שהוא תמך לא רע בקיר הווסל פעם שהוא השתל, אבל ל-90% מהמקומות שצריך להגיע הוא לא הגיע משום שהוא לא גמיש מספיק. הסטנט שאתם רואים באמצע של חברה בשם קוק היה מאוד גמיש, אבל פעם שהוא הגיע לא תמך ברוב הדברים שצריך לתמוך, כי הרווחים שבין הקורות, הסטרץ, קורות המתכת, היו גדולים מדי ולא יציבים. ההמצאה שלנו הייתה סטנט שלמרות שהיה לו מבנה מאוד יציב ותומך, היה גם גמיש כתוצאה מלופים או כיפופים שמסומנים כאן ב-A ו-B, שיכלו להתארך או להתקצר ועל ידי זה לאפשר לו להתגמש. זה פרי טעים, יתרון שיווקי של המוצר, אם יש לו אכן יתרון תפעולי. הדבר השני שפיתחנו, שהיה לא פחות חשוב, היה מערך ייצור שונה לחלוטין ממערכי הייצור של כל מתחרותינו עד היום. מערך ייצור שבמקום לייצר את הסטנטים מצנוריות מאוד דקות של מילימטר קוטר, ייצר אותם על פאנלים שטוחים, כמו שמייצרים מעגלים מודפסים או וייפרים בתעשיית האלקטרוניקה, וכתוצאה מזה יצר יתרון תחרותי גדול
וזה בעצם עץ מניב, יתרון מסחרי תחרותי. אני הולך לדבר על היתרון, על הדבר השני. כאן אתם רואים סרטון קטן שמראה בנושא הייצור לעומת כל היצרנים שמייצרים סטנט אחד אחרי השני מצינורית, אנחנו ייצרנו אותה מפאנל שטוח, בעיקר כשמצפים בחומר תרופה לצפות שטוח, מאפשר יעילות הרבה יותר גדולה ואיכות יותר גדולה. רק אחר כך מכונות אוטומטיות שפיתחנו הופכות אותו לגליל, והיתרונות הם היתרונות הבאים. אחד, יתרון איכותי. כתוצאה מכך שאנחנו מייצרים אותו שטוח, אנחנו יכולים להשתמש בפולימר מאוד גמיש שנקרש לאט מאוד, בעוד שמי שמרסס את הפולימר על צינורית שמסתובבת לא יכול להשתמש בו, כי הוא ייזל תוך כדי זה שמסובבים אותה. הפולימר הגמיש הזה מאפשר לסטנטים גם אחרי שהם מורחבים בתוך העורק, והדרג שבתוכם, התרופה שבתוכם מופרשת, להישאר ללא פגם, ללא כילוף, ללא התפוצצות. אתם רואים בצד שמאל למעלה את הסטנט שלנו, אחרי שהוא היה חודש בתוך פלזמה והפריש את כל החומר שלו. בתמונות האחרות אתם רואים למעלה מימין את הסטנט המקובל ביותר בשוק היום, ואתם רואים בו גם את החריצים וגם את ההתקלפויות. אתם רואים מימין למטה עוד סטנט מהמקובלים בשוק, שהתרופה כשהיא מופרשת ממנו, מכיוון שהפולימר הוא מאוד קשיח, יוצרת משהו כמו פני הריח, שהוא מאוד לא טוב מבחינת הריפוי של העורק. ובצד שמאל למטה, סטנט עם פולימר שאמור להתקלות עם הזמן, אבל כשהוא רק מתחיל להתקלות, הוא גם מתקלף ונוזל ומתנפנף בתוך העורק, כפי שאתם רואים. היתרון האיכותי מתאפשר כתוצאה מזה שאנחנו מייצרים את זה שטוח. היתרון הזה מתרגם לכאן, אתם רואים תמונות של סטנטים מצופי תרופה למעלה שלנו, באמצע של הסטנט עם הפולימר המתקלה, ולמטה של סטנט עם פולימר בר קיימה, ואתם רואים אותם אחרי שהם הושתלו באורק של חזיר, ו-30 יום לאחר מכן. בסטנט העליון, שזה הסטנט שלנו, אתם רואים שב-30 יום הוא הצטפה בשכבה של תאים ועבר אינטגרציה בתוך העורק, הריפוי היה מלא, בעוד שבתמונות האמצעית והתחתונה אתם רואים שעדיין יש בליטה של הקורות של הסטנטים אל העורק, וזה דבר שנוטה לגרום טרומבוס, קרישת דם, קרישים. הדבר הזה מתרגם גם בניסויים קליניים מאוד גדולים. אתם רואים כאן סטנט בתכלת, סטנט של בוסטון סיינטיפיק, בכחול סטנט של מדטרוניק, בירוק סטנט של אבוט, שהיום רוב הסטנטים של החברות אחרות דומים לו, ובימין באדום את הסטנט שלנו, ומה שאתם רואים זה את עובי רקמת הצלקת שנוצרת על הסטנט אחרי שנה. ואתם רואים שהדבר שנראה בחיות גם מתרגם ליתרון איכותי בניסויים בבני אדם. וכאן אני רוצה לעבור ליתרונות המסחריים, שהם יצירת פרדס מניב, לא מכירת העץ, לא מכירת השתילים. כשהתחלנו למכור את הסטנטים בשנות ה-90, אמצע שנות ה-90, 96-97, אתם רואים שבגלל שאני ייצרתי מלוח שטוח לעומת הצינורית, היה לי יתרון של פקטור 10 ויותר בעלות המוצר, שהיה יתרון מסחרי אדיר. עם הזמן, כשהגענו למצב של היום, היתרון הזה הלך וירד, אבל בזמן של היום, כשהסטנט מצופה תרופה, עצם ציפוי התרופה באופן שטוח מחזיר אותי לבערך פקטור 10 בעלות המוצר, מה שנותן יתרון מסחרי או תחרותי או
מרג'ין גדול יותר. זה תוצאה של המצאה שנעשתה לפני יותר מ-20 שנה, אבל לא נמכרה, והיו אפשרויות למכור אותה במאות רבות של מיליוני דולרים, אבל אותנו עניין להישאר בארץ, לייצר תעשייה, להיות חלק מתשתית תעשייתית שתקל על אחרים להיכנס לסוג הזה של תעשייה. ומה שאני רוצה להראות לכם זה בסופו של דבר, למרות שלא היה מיסים על רווח הון מיידי של ביליון דולר או חצי ביליון דולר, לאורך השנים התרומה למשק היא הבאה: יותר מ-300 עובדים שמתפרנסים, 750 מיליון שקל משכורות, 850 מיליון שקל מיסים, תשלומים לספקים ישראלים של 180 מיליון, ואת השאר אתם יכולים לקרוא, סך כל תרומה של כ-2.5 מיליארד שקל. אבל הדבר העיקרי בעיניי הוא, יש היום 10 חברות הזנק אחרות רפואיות, שהמקימים שלהם ומנהלי הפיתוח התחנכו במדינול ויצאו, ויש אפילו 2 שלי שהאנשים שמנהלים את הפיתוח בהם חזרו מחברה שמנהל אותה מי שהיה במדינול. אני כבר זכיתי בסגירת המעגל. אין לי זמן ולכן אני אעבור על השקף הבא בלי ללכת אליו ואחזור ישר הנה. בסופו של דבר, לדעתי, כושר ההמצאה הוא לא יותר, אצל רובנו, לא אצל איינשטיין וניוטון, אבל אצל רובנו, הוא האצלה מתחום אחד לתחום אחר. אנחנו מעבירים תוכן ממקום למקום. הסיבה שרובכם ראיתם את התמונה שמשמאל דומה יותר לתמונה שמימין, שבאמצע, מאשר הימנית, היא התמונה שמימין זהה כמעט לאמצעית, דמיון חזותי, כתם גדול אדום למטה, כתם כתום או ורוד באמצע וכולי. אבל התמונה שמשמאל היא השאלה תוכנית של החזות שאתם רואים באמצע. כך המוח שלנו עובד. ומכאן למילה האחרונה, אני חושב שאנחנו צריכים לספק לעצמנו את הכושר ללמד לא רק פיזיקה מתמטיקה. הליבה הכפולה צריכה להיות גם ספר וגם סייבר, גם מתמטיקה וגם ספרות, גם ספרות ישנה וגם חדשה. בסוף יש להיכנס לפרדס שהארי אומר שהוא ראשי תיבות של פשט, רמז, דרש וסוד, שעל מנת לפענח את סודו, שזה המצאה, אבל להשאירו קיים ומניב, כמו רבי עקיבא שיצא חי, ולא לקצץ בנטיעות, שזה האקזיט, כמו אלישע בן אבויה. תודה על הקשבתכם.